בוקר טוב. מה? בוקר טוב, ירדני. היי, בוסי, מה אתה עושה כאן? לא הלכת הביתה אתמול אחרי החזרה? כנראה שלא. שוב נרדמת? כנראה שכן. אוי, בוסי, אני לא מבינה איך אפשר לישון כל כך הרבה. אני לא ישן הרבה. נכון, אתה לא ישן הרבה. אתה ישן המון. באמת, אני לא ישן הרבה, אני חולם הרבה. עכשיו הבנתי. ניסית פעם לחלום כשאת ערה? זה לא אותו הדבר, תאמיני לי. מאמינה לך, בוסי, מאמינה לך. אתה שומע, בוסי? לא, אני לא מאמינה, הוא שוב פעם נרדם. בוסי! מה? שוב חלמת? לא, הפעם נרדמתי. היה לי הלילה חלום מעייף במיוחד. כן? על מה חלמת? חלמתי שאני תורן בכיתה ובסוף היום אף ילד לא הרים את הכיסא שלו. אז הרמת לבד את כל הכיסאות? לא ממש. אז מה עשית? נרדמתי. גם לי היה חלום מדהים הלילה. רוצה לשמוע? בטח. חלמתי שאני טסה במטוס. מטוס ענקי, צבעוני ויפה. רפי הטייס, הוא לקח אותי מסביב לעולם. וואו, איזה כיף לך. אני חולם על כיסאות בכיתה ואת חולמת על טיול מסביב לעולם. וזה לא עולם שאנחנו מכירים. זה עולם שונה לגמרי. אני לא מבין. אני אסביר. אולי כדאי באמת שתסבירי ואז אני... בוסי. סליחה, פשוט לפעמים אני... בוסי. אז ככה, הייתה מדינה של אנשים מאוד גבוהים, ומדינה של אנשים שמנים. הייתה מדינה אחת שכל מי שגר בה מרכיב משקפיים, ומדינה של אנשים ירוקים. אנשים ירוקים? ירוקים! מדהים, אני זוכר איזה קטע. והייתה מדינה אחת, תקשיב טוב, שהמאכל הלאומי שלה, כן, הוא גלידה בטעם מנטה. אני לא אוהב מנטה, זה טעם של גדולים. והייתה מדינה שהכל היה בהפוך. כשמגיע הבוקר, אז נהיה שם חשוך, אתה הולך ככה. אתה פשוט לא רואה לאן... ירדני, מה? אם תחלמי שוב את החלום הזה, תוכלי אולי לקחת אותי איתך? כן? אבל רק אם תבטיח לא להירדם. מה פתאום? כשאני חולם אני אף פעם לא נרדם. בטח. אתה יודע מה היה הכי יפה בחלום שלי? מה? שכל הילדים מכל המדינות הבינו אחד את השני. למרות ההבדל בגבהים ובצבע, למרות שדיברו בשפות אחרות, כל אחד התאמץ קצת, ויתר קצת, וכולם מצאו פתרונות. אתה מבין? אני לא מבין איך אפשר להיות חברים כשיש כל כך הרבה הבדלים. אני אסביר. זה פשוט. אולי כדאי באמת שתסבירי ואז אני... בוסי. סליחה, פשוט לפעמים אני... בוסי. אז, העניין העיקרי והחשוב ביותר הוא למצוא בכל אחד את הדבר הטוב ביותר. כמו למשל... למשל, במה לדעתך גיטי הכי טובה? בארגונים ומיתרים. ושניר? בבדיחות ומקצבים. וקלייד? בהקשבה וחרוזים. וסקיפ? בחברות ואלתורים. ואתה? אני? כן, אתה. בלחלום חלומות. איזה בוסי אתה. אתה מבין, אולי האריזה קצת שונה, וכל אחד נראה אחרת. אבל בפנים, כל אחד רוצה שתהיה לו הרגשה נהדרת. כולנו תמיד מאוד סקרנים, שואלים שאלות, אבל לא תמיד מקשיבים. אני תמיד מקשיב. חוץ מהפעמים שאני לא. לפעמים אנחנו שמחים. לפעמים עצובים. וגם הגדולים, עמוק בפנים, ילדים. הלוואי ויכולנו להגשים חלומות.
ולמצוא את הדרך לכל הפתרונות. שכל ילד ידע שהוא יחיד ומיוחד, ושאף אחד לא ירגיש לבד. כשאני הגדולה, אני אקנה לי מטוס, ואני אטוס מסביב לעולם. זה יהיה עולם חדש. עולם שמקבל את כולם. בום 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 בום. סביב כל העולם ילדים נותנים ידיים, סביב כל העולם הם יוצאים בריקוד. ילדים עליזים, ילדים ביישנים, הם שרים בשפה שרק הם מבינים. הם שרים על עולם של ילדות. לכל מדינה יש שפה משלה, יש נופים אחרים